ברוכים הבאים לסטארטר טק 101, והיום אנחנו מתארחים בבית ספר רימון למוזיקה, משוחחים עם יהודה עדר כבשים, עדר שהקים את ה... נכון. את זה. אני אחד המייסדים של בית הספר. ספר לנו קצת על הרקע שלך ועל הקמת ה... אוקיי, קודם כל כיף לפגוש אותך. גם אני אותך מאוד. אז נולדתי בכפר נשיא. כן. ולמדתי שם, היה שם איזה משוגע לעניין של... הוא הקים תזמורת של מנדולינות וחליליות, ובעצם מגיל צעיר מאוד ניגנתי. אחרי זה ניצלתי את זה, יש את הסולו של שיר הרעות, הפתיחה שם במנדולינה, אז אני מנגן, 1972, ואז... דייסתי לצבא לחייל קרבי, כן. וחטפתי צהבת, הייתי אמור להיות בשייטת עם בני משקים, והחלפתי את דני סנדרסון. כן, בלהקת הנחל. זהו, כן. ומשם, אתה יודע, כבר הצטרפתי לתמוז, ונסעתי לברקלי, וחזרתי. כמה שנים למדת בברקלי? 3 שנים. 3 שנים. בוסטון. בוסטון. וחזרת לארץ? חזרתי לארץ והתחלתי לעבוד, עבדתי עם יהודית רבי צעד והצטרפתי להקת דודה. הנה אתה רואה שם, גידי גו, וזה הפוסטר המקורי שאז הספיקו לצייר אותו, כבר התפרקנו. וואי. אתה יודע, יש אמת. אוקיי, והיה שם להיטים גדולים, אבל לא הלך לנו טוב. והתפרקנו, ואז התחלתי לעבוד בהפקה של אלבומים, הפקתי לדייוויד ברוזה תקליט שנקרא קלף, אחרי זה מאיר אריאלת ילדתי שלי אל תלכי לבדך, אחרי זה עם חווה אלברשטיין. כן. והרגשתי חוסר. כן. סיפוק. ואמרתי יאללה בוא נעשה את החלום הגדול שלי. תמיד היה לי חלום להקים מקום שהוא קהילה, שהוא יש בו מצוינות, אבל יש בו הרבה מאוד קהילה. כן. ותרומה לקהילה. כן. ובית רמון הוא קם באיזה שנה? בית ספר רימון? 1985. ומה מלמדים כאן? מה... זה, אתה יודע, אחד הבתי ספר הטובים בעולם. אמנם הנחתום לא אמור להעיד על יסייתו, אבל... כן. אנחנו בקשר עם כל המוסדות החשובים בעולם במוזיקה, והם לומדים פה הכל, כל מה שאתה יכול לראות בדעתך שקשור מוזיקה, למוזיקה. מוזיקה, שירה. מוזיקה, שירה, הפקה באולפן, את כל הטכנולוגיה. אחר כך אני אעשה לך סיור, אני אראה לך את איך הבית ספר נראה, אבל בעיקר הבית ספר התפרסם בגלל שיצאו ממנו יוצרים מאוד מאוד גדולים, אתה יודע, כמו אביב גפן ו... אתניקס ונונו שעכשיו נורא התפרסמה ויסמין מועלם, זה הכל חבר'ה שהיו תלמידים שלי בכיתות ושל מורים אחרים. וכמה תלמידים יש בזה היום? 700 תלמידים וזה 100 מורים. 100 מורים, והבנתי מדבור קודם שיש לכם סניף באקו. נכון, שלוחה באקו, בדיוק. שלוחה באקו. אנחנו מאוד מתגאים בזה. שמתי הוקמה? עכשיו. לזה נסעתי, חזרתי מאוחר בלילה. היה שם פעם ראשונה מופע של הרכבים, של תלמידים שלנו, ותלמידים מכל הצפון, כולל ערבים שנמצאים שם, ו45 סטודנטים. בין מגזרים שונים, יש שם שילוב עם ערבים. יש גם דתיים או... ממש, יש דתיים, יש ערבים, יש מכל הסוגים. זה כאילו, זה קהל שונה, אבל זה היה תחושה של חלוציות, אתה יודע, אני בא מקיבוץ, חלוציות מדבר אליי. כן, זה שילוב, שילוב בין מגזרים ואיחוד, מוזיקה מאחדת. לגמרי. אתה היית בלהקת תמוז גם? נכון. להקה ש... מוזיקלית, אנחנו הכי גאונים בעולם, הכי חברים בעולם, ברגע שנגמרת המוזיקה אנחנו שונאים אחד את השני, אבל ברמות שאתה לא יכול להתאר את התמונה הזאת שאנחנו כולנו מחייכים, זה הכל לא נכון. זה היה באיחוד שעשינו לפני 6 שנים,
ובינתיים אתה יודע, ארי זילבר חזר בתשובה, ואיתן גדרון ודין נשארנו חברים כל השנים, כן. ומר ישראל, אנחנו כאילו, תשמע, עברנו זה מ-70 ו... ארי זילבר? מ-75, אנחנו כמעט 50 שנה ביחד. וואי, נו, בגיל שלי. בדיוק. אנחנו, אני 51. וואלה, כן. אני בדיוק 20 שנה יותר ממך. אז באמת זה להקה שהוציאה דברים כל כך יפים, אתה יודע, אדם שאני שומע את זה, אני לפעמים לא קולט שאני מנגן את זה, אני נורא נורא גאה בזה. כן. חבל לי נורא שאנחנו לא יכלנו לעשות את זה, יש להקות מוטיס למוקבלת, כן. שגם יודעים להוציא מזה את הכסף שאפשר להוציא מזה. אנחנו פיורלי באמנות, ואנחנו, כל פעם שאנחנו מתאחדים, אנחנו אחרי זה לא מדברים 5 שנים או יותר. אז תדעי, שאלו אותי, מתי אני אתאחד עוד פעם? בדיוק לפני שבוע הפעתי עם אשתי, מיקי, בקורנו, אז אמרתי, שאלו, מתי תתאחדו? אז אמרתי, מי שתתאחד זה הפיליפיניות שלנו. אבל אנחנו כבר לא נתאחד, זה ברור. לך תדע, מדבר ראשון, העולם מלא הפתעות. איזה שיר של תמוז אתה אוהב? תן כמה, נגיד לך. הולך בטל, אתה אוהב? כן. כי אתה יודע מה אני אוהב? זה מילים כל כך יפות של מאיר אריאל. חבר שלי, דני סנדוס, הוא ממש זה שיר רוק אנד רול הכי יפה שנכתב בישראל. עצמאי בשטח, לא צריך טובות, הוא אפילו לא מחזיק רשימת טובות. סוח אחד קרוע, סוח אחד כבר אין, צעד לא בטוח, פעם צעד כן. הולך בטל, הולך, הולך בטל, הולך בטל, הולך, הולך בטל. החובות נותנים לו זמן בלי חשבונות, פה ושם הוא מגרגל סמטאות קטנות, מחפץ בחושך חומר נלחישה למקרה שיתקל באוזני אישה. מרגש, מאוד מרגש. תודה. יש לך גם תקליטים סולו? כן. קודם כל יש שם שירים שלי, יש שם שני שירים של בוב דילה שתרגמתי. זה שהגשר משתולל בחוץ והעולם כולו כבר לא נחוץ, אני שולח לשיקה חיבוק בשביל האהבה. בצל הערב הכוכב זוהר והדמעות שלך מחפשות חבר, אני קורא לך והעת חוזר בשביל האהבה. קוראים לשיר באנגלית? To make you feel my love. מכיר. נכון. איזה אמנים שיתפת פעולה, גם בחו"ל או רק בארץ? רק בארץ, אני בקשר עם ברגר, תראה פה, תראה, זה מפתיע, אבל כאילו הרבה מאוד עם שלמה ארצי, ארבעה אלבומים עשיתי. בירח היית גם. בירח, נכון. זה. זה אני. אבל ירח באמת, ועוד 3 אלבומים, ועם מאיר אריאל. כן. ומרקדי דוכין ומאיר בנה, ועם אב טיפוס ורונית שחר, דנה ברגר. ההיסטוריה של המוזיקה, ממש ההיסטוריה של... כן, טיפקס אפילו, שזה כאילו לא הסטייל שלי, אבל מאוד אהבתי אותם, בן ארצי. טיפקס זה קובי עוז, נכון? קובי עוז, כן, הוא מצוין. כן. ורונית שחר, אהוב יקר, ו... אחד אחד, ממש אחד אחד. כן, ויש לי הרבה מאוד תלמידים שאני התחלתי להם ועזרתי להם באלבום הראשון שלהם. כל התלמידים שלי שיצאו פה והצליחו בהתחלה, הם לא היו תלמידים שלא ידעו מי הם. וואלה. זה נורא כיף ללוות. עברי לידר, אתה רואה, זה עשיתי לו 2 אלבומים. כן. 2 אלבומים הראשונים שלו. תראה פה. כן. אז זו תמונה ששמתי פה על זה ואמרתי, מהם לא יצא כלום.
אתה רואה, יש פה את אליאב זוהר, כן. ואת ליבי פנקר, שהגיעו לגמר, אתה מסתכל על הכוכב הבא? לא ממש. לא ממש. בקיצור, הכל שטויות, מה שחשוב לי זה המקום הזה מכיר אותי. כן, זה מקום מדהים, פסטורלי. מאוד. מאוד, אתה יודע, זה כאילו שאני בעצם, אתה יודע, באתי מקיבוץ, הקמתי את הקיבוץ שלי פה. כן. ככה אני מרגיש. תראה, גם הלשכה שלי, זה לא כמו הצריף של בן גוריון. כן, זה ממש... היא לא מפוארת. לא, זה מכולה כאילו. נכון, זה באמת מחולה, זה סוג של מחולה. תודה רבה, היה מאוד נחמד ומרגש. ובפנייה אישית, אנא כנסו, גלגלו למטה, לחוצו על מנוי. זה לא עולה כלום, זה נותן התראה כל פעם שאני מעלה סרטון חדש, וזה עוזר לי לממן את ערוץ היוטיוב שלי. אז תודה ונתראה בראיון הבא.